אנחנו פה בדירה שנפגעה, פה אנחנו רואים את זה מה זה? הגוף של הטיל. פה זה החלק האחורי שלו. אנחנו מצלמים לכם לנו שתבינו כמה חשוב. תראו מה קרה לדירה. מה קרה לדירה. אתם רואים פה זה מה שקרה לדירה. אבל תסתכלו פה, תראו מה קרה לדירה. אני אראה פה מה קרה לדירה. תראו מה קרה לדירה. תראו מה קרה לדירה. מהנפילה. תראו גם את החור פה. אני כבר מגיע. כרגע פה. אני מבין, אני כאן. כמה דקות. תראו, פה נפל. ולעומת זאת, ממש צמוד אליו. פה תסתכלו את הממד. איך הוא שלם. תראו איך הממד, איך הוא שלם. תראה, זה הממד. ראיתם מה יש חדר ליד? תראו פה הממד, לא קרה לו כלום. אתה מבין כמה חשוב להיכנס לממד? הנה, תסתכלו, הטיל נפל, אבל תראו פה איזה ארץ.